יש טרנד חם עכשיו באירופה, לדרוך על דיוויד בלאט. ואני שואל, מי אתם שתדרכו על דיוויד בלאט? הילד הקטן שהגיע מאמריקה אל המכבייה, שהביא ים של כבוד למדינה, שזכה במדליה באולימפיאדה. אז על מה בדיוק אתם מבקרים אותו? על זה שהוא הפסיד כמה משחקים? בכדורסל, טעות אחת קטנה, וכל הקרדיט שרווחת לפני נמחק בשנייה. אז אני הולך לעשות את הדבר הכי לא טרנדי שיש. אני הולך לעודד את דיוויד בלאט. הערב מעודדים את דיוויד בלאט, מכבי תל אביב נגד ברצלונה. הערב אחרי החדשות.